כשהילד או הילדה שלנו נתקלים בקושי, באיזושהי בעיה, התמודדות, למשל ילד שבא ומספר לנו שבהפסקה בבית ספר מרביצים לו או צוחקים עליו, או ילדה שמספרת לנו שהוציאו אותה מהקבוצת וואטסאפ של הבנות, התגובה והנטייה שלנו הרגילה היא לפתור להם את הבעיות, להגיד להם מה צריך לעשות. מה זאת אומרת? תגידי למורה, אמרת למורה, או תרביץ לו בחזרה. תגיד לו שאתה לא נוגעים בך, שלא יתקרבו אליך. תלך למקום אחר, אז למה אתה משחק שם? כמה היינו רוצים לפתור להם את הבעיות? אז למה לא לפתור בשבילם את הבעיות? קודם כל, כי זה לוקח מהם את הבחירה ואת השליטה, ואת האפשרות למצוא את הפתרון שנכון להם. דבר שני, ככה אנחנו לא מלמדים אותם בעצם לפתור בעיות ולחשוב בצורה יצירתית. ודבר שלישי, יכול להיות שהפתרון שנתנו להם הוא לא יעיל, או בלתי אפשרי עבורם. מה אם אמרנו לילד לעשות משהו שהוא לא ממש מסוגל? כלומר, יכול להיות שהפתרון הוא לא טוב עבורם. אז מה כן? ואיך מלמדים אותם כן למצוא פתרונות בעצמם? אז קודם כל חשוב לשמוע מה הם עשו או מה הם חושבים שנכון לעשות. תנסו לא לשפוט או להגיב כמה שפחות. ואז מה שאני מציעה לעשות זה לשאול מה עוד אפשרי. מה עוד אפשר לעשות? לעשות ממש ביחד מעין סיעור מוחין. להעלות מלא רעיונות בלי לשפוט אותם, בלי להגיד אבל זה לא טוב וזה לא כדאי. רגע, נשים את זה שנייה בצד, רק נעלה רעיונות. אם הילד נתקע ואין לו כל כך רעיונות, אפשר לנסות לעזור לו כמו רמיזה, למשל לשאול, אולי יש מישהו שאפשר להיעזר בו, לתת לו רגע לחשוב, אולי איזשהו חבר או מבוגר, או... הבנתם. אחרי שהעלינו מספיק אפשרויות, אני אוהבת שיש לפחות 3, אפשר לבחון ביחד את האפשרויות שהעלינו. מה היתרונות, מה החסרונות, מה אפשרי, מה כדאי וכו'. התהליך הזה שתיארתי עכשיו מתאים לפתרונות של בעיות ספציפיות שהילד נתקל בהם ומביא ומספר לנו. יש משחק שאני מאוד אוהבת שהוא מעין תרגול כללי, אני אעשה לכם בסרטון הבא, משחק שמתרגל בדיוק את זה, למצוא פתרונות יצירתיים, לחשוב על כל מיני מצבים כאלה מאתגרים בצורה כיפית ומשחקית. אז מקווה שהמידע פה בסרטון יעזור לכם. מוזמנים לכתוב לי אם יש לכם שאלות או תגובות. נתראה בסרטון הבא.